אז בוקר טוב, שבוע טוב, שלום לכולם, אני מקווה שאתם שומעים אותי. שמי שלומית פז, אני חברת סגל בבית ספר למדעי הסביבה באוניברסיטה, וראש מוקד אקלים וקיימות סביבתית בלשכת הרקטור. אני שמחה מאוד לארח כאן את חבר וידיד ותיק, את פרופסור דרור אנג'ל, וגם כמובן מדען מעורר השראה. אז אנחנו מארחים כאן את דרור בהרצאה הדו-שבועית של המוקד, של פורום מחבקי עצים. באישורו של דרור ההרצאה מוקלטת, וכל ההרצאות שלנו עולות ליוטיוב באתר המוקד, אתם מוזמנים להאזין. דרור, מבחינת הלו"ז שלנו יש לנו משהו כמו 45 דקות להרצאה, ואנחנו משאירים עוד קצת זמן לשאלות. אז אני אציג קצת את פרופסור דרור אנג'ל, ששוב יש לנו כבוד לארח אותו. דרור הוא אקולוג ימי במחלקה לציוויליזציות ימיות. הוא מתמקד בנושאים סביבתיים שמשפיעים ומושפעים מהפעילות האנושית הנרחבת. דרור הקים אתר, בעצם Citizen Science Based, אתר ואפליקציה שנקרא מדוזות בעם, שמבוסס על, דרור תקן אותי אם אני לא אומרת את זה במדויק, אבל מבוסס על דיווחים אזרחיים. מדובר גם על אתר, גם על אפליקציה, כדי לסייע בהבנת האקולוגיה המורכבת של המדוזות ולהנגיש ידע מדעי וחינוכי לציבור. דרור חוקר אינטראקציות בין חקלאות ימית לסביבה, הוא עסוק בחיפוש פתרונות בני קיימא לפעילות מסוג זה, לפעילויות אנושיות אחרות, ובמהלך השנים האחרונות דרור מעורב ותורם באמת למציאת פתרונות בטוחים ויעילים ובני קיימא למשבר האקלים, גם פתרונות שיהיו מודעי סביבה, חסכונים, מעשיים. ודרור ישתף אותנו בידע שלו ובפעילות שלו בנושא בשנים האחרונות. דרור, אם תרצה להוסיף או לתקן אותי, אני אודה לך. אז הבמה שלך, ושוב תודה רבה. תודה שלומית. אני אתגרתי את שלומית בזה שמסרתי לה את הפרטים עליי באנגלית, אז לכן ניסיתי הכל טוב. לתרגם לעברית. לא, היה מצוין, תודה. כיף להציג את הדבר הזה, כי אני חושב שזה רעיון מעניין, וזה האוטליין שהכנתי להרצאה. אני אשמח באמת לשאלות בסוף, כמובן אפשר לעצור בדרך, אבל אז אני לדעתי אגלוש מעבר ל-45 דקות, אבל תרשמו לכם שאלות בצד. אני גם לא אראה את הצ'אט במהלך ההרצאה, אז אני גם לא אראה אם מישהו מרים את היד או משהו כזה. על כל פנים, בגדול אני אדבר כמה מילים. רובכם בטח מכירים את הסוגיות של שינוי אקלים, אז אני לא ארחיב את הדיבור על זה. אני אדבר קצת על פתרונות קיימים, ושוב, הרעיון הוא לא באמת לעשות הרצאה מקיפה על פתרונות להסרת פחמן, ואני אצלול לתוך הנושא של ריוויינד של הפרויקט שלנו, אדבר בהרחבה על המדע שיש שם, ואני אבסס למעשה את ההצגה של ריוויינד על אתגרים שיש לנו, וזה ככה יציב קצת את הדברים שהם כרגע נידונים, נחקרים ונחשבים. וכמובן בסוף יהיה מקום לשאלות, אז אני מקווה שנצליח לענות על שאלות שעולות במהלך ההצגה, או בעצם לגבי הנושא. אז הגרף הידוע, אנחנו מכירים את ריכוזי פחמן דו-חמצני באטמוספירה. יש רקורד שהולך אחורה הרבה מאוד שנים, וכמובן באנתרופוסין בתקופה האחרונה אנחנו הצלחנו להקפיץ את הרמות האלה לרמות שלא היו כמוהם לפחות מיליון שנה, וזה כמובן משתקף גם בטמפרטורות. אז כל הנושא המדובר היום, החשש לגבי האקלים, זה שאנחנו מחממים את כדור הארץ לטמפרטורות שאי אפשר לרדת בהם אחר כך, והחיים יהיו בלתי נסבלים פה בהרבה מקומות בעולם. על כל פנים, האתגר זה כמובן לשמור
את הטמפרטורות מתחת לאיזשהו סף מסוים, מדברים על 1.5 מעלה הממוצע הקיים היום, אנחנו כבר במגמה את רוב הדרך לשם, מדברים על 1.2 מעלות בממוצע על פני כדור הארץ, אז האתגר הוא לא רק איך לפתור את הבעיה, אלא באיזה מהירות אנחנו מצליחים באמת להתמודד עם הדבר הזה. אז זה ככה טיפה רקע לגבי הדחיפות של הפתרונות המוצעים. כמו שרואים פה, הפליטות שלנו הן עצומות. יש פה, בשקף הקודם דובר ב-1,500 גיגטון, זה מה שנפלט מהמהפכה התעשייתית ועד היום. בגדול אנחנו מדברים פה בתקופה האחרונה על פליטות שפשוט הן ממש ממש גדולות, וצריכים לצמצם כמובן, ומדובר המון על שינוי בהתנהגות כדי לצמצם את הפליטות האלה. וגם אם נאזן, נגיע לאפס פליטות, זה עדיין לא מספיק. אנחנו חייבים לספוג או להוציא מהאטמוספירה את עודפי ה-CO2 כדי להיות מסוגלים לעשות איזשהו שינוי. לכן אתם רואים פה מתחת לקו הבסיס של אפס פליטות, אנחנו צריכים לצמצם, כמו שרואים פה, לפחות 10 גיגטון. גיגטון זה מיליארדי טונות של CO2, והרבה מעבר לזה עד לסוף המאה הנוכחית. אז האתגר הוא עצום. קצת לגבי דברים שנעשים היום כדי להתמודד עם זה. פה אני לא מדבר על לצמצם פליטות, אלא יותר על לספוג חזרה את עודפי ה-CO2. אז יש תהליכים טבעיים, כמו שאתם רואים בצד השמאלי של הסקיצה הזאת, דברים שקורים גם פליטה וגם קליטה באוקיינוסים ועל פני כדור הארץ, זאת אומרת על פני הקרקע. הקרקעות הן גם מאוד חשובות כמקור לפחמן שנפלט ונקלט, ולצד זה בצד הימני יש את כל הטכנולוגיות שהולכות ומתפתחות, ויש רבים כאלה, כדי לנסות לתפוס את אותם עודפי הפחמן שיש באטמוספירה. ואם מסתכלים על פירוט, ואני לא אכנס לכל הדברים שיש פה, אלא לכמה דוגמאות מהפתרונות המובילים שיש באותה רשימה, יש פה, כמו שאתם רואים, פתרונות ביולוגיים, כימיים, גיאולוגיים ואחרים, ערב רב. אז זה איזשהו סיכום ביניים, זה אפילו לא עדכני. אז יש כמובן עוד דברים שאתם לא רואים פה בסקיצה הזאת, או בגרף הזה. אני אדבר טיפה על הדברים המובילים, ואז אני אגיע ל-rewind כדי למקד את הדברים. אז אחד הדברים ששומעים עליו לא מעט, זה לכידה של CO2 מהאטמוספירה, מהאוויר. הדבר הזה הוא רעיון נחמד, אבל צריך לשאוב כמויות אדירות של אוויר דרך אותם המסננים, כדי לקבע את אותו CO2. זה משהו שהוא נעשה, מה שרואים פה משמאל למעלה, Climeworks, זה באיסלנד אם אני לא טועה, פרויקט שנעשה לדעתי במימון של השוויצרים, שאפתני, אבל הכמויות של ה-CO2 שמצליחים ללכוד הן באמת קטנות. אם מסתכלים על ריכוז ה-CO2 באטמוספירה, מדובר פה בפחות מ1%, אז זה באמת אתגר גדול, מה גם שאנחנו לא, אנחנו רק בחלק התחתון ביותר של האטמוספירה. מצד ימין למעלה, לקיחה של ביומסה שהיא אדירה במקומות כמו ארצות הברית, שמייצרים המון תירס, ולקחת את הביומסה הזאת ולהפוך את זה לשמן או דלקים. אם מסתכלים למטה, יש את הדבר שהוא בין הניסיונות הכי גדולים מבחינת היקף, זה לקחת סלעים, לשבור אותם, בעיקר סלעי גיר, ובכך לקלוט CO2 על ידי זה שיש ספיחה לאותם הסלעים, או תכף נראה בשקף הבא את הפעילות הזאת בים. מצד ימין למטה, הניסיון לקחת CO2 מכל מיני מקורות נקודתיים ולהטמין את זה בים כדי לנטרל את אותו CO2 מהאטמוספירה. בפתרונות הימיים יותר ישירות, משמאל למעלה יש את ההשקעה של אצות. כאן מדובר באצות קיימות, יש פריחה אדירה של סרגסום
באוקיינוס האטלנטי. בשנים האחרונות זה נסחף לחופים, יש הרבה מקומות תיירותיים שנפגעים מזה, אז יש היום ניסיון של אותה חברה Seafields ועוד איזה חברה או שתיים לקחת את הביומאס הזאת, לכנס אותה, לצמצם את זה, להשקיע את זה במעמקי הים. פתרון מעניין, הם גם מסתכלים על ההיבטים האקולוגיים. מצד ימין לזה, Direct Ocean Capture, ניסיון ללכוד CO2 לא באוויר, אלא גז מומס בים, ה-CO2 שמומס בים, ניסיון דומה למה שיש באוויר, אם כי הריכוז הוא יותר נגיש שם, כי זה לא מדובר בנפח אדיר כמו האטמוספירה, אבל גם כן פרויקט שאפתני. למטה משמאל, כמו שהיה את הניסיון ללכוד CO2 באמצעות סלעים ששוברים אותם, כאן עושים אותו דבר בים, מפזרים בים גריסה של סלעי גיר, ומנסים להעלות את ה-pH של הים על ידי הגדלת האלקליניות של הים. כשעושים את זה, אנחנו מקבלים פשוט שאיבה של CO2 אטמוספרי לתוך מי הים. הדבר הזה הוא גם שאפתני, אבל יש לזה, מבין הניסיונות השונים, יש לזה סיכוי לא רע לצמצם במעט את ה-CO2, את עודפי ה-CO2 באטמוספירה. והפרויקט האחרון מימין למטה זה Running Tide. הם לוקחים, הניסיון שם זה לגדל אצות, כדי שכשהם גדלים ונהיים כבדים, הם שוקעים למעמקי הים, דומה ל-Seaweed Sinking משמאל למעלה, אבל שונה בכך שהם מגדלים את האצות כדי להשקיע אותם. אז יש פה תהליך שלם שצריך לעשות כדי ללכוד את ה-CO2 ולהשקיע את זה למעמקי הים. בנוסף, הם גם זורקים נסורת עץ, מה שאתם רואים פה על המכולה הזאת שיוצאת לים עם הספינת הובלה באיסלנד, גם כן ניסיון להשקיע בים ביומאסה. אז אני יוצר פה עם הסקירה העולמית וניגש לדברים שאנחנו מתכוונים לעשות, ופה אנחנו מדברים על פרויקט שרוצה לעשות דברים דומים, ספציפית בים השחור בשלב זה. אז יום חמישי עשינו איזשהו יום כיף, רכיבת אופניים וכדומה, אז זה רוב החברים בפרויקט. יש לנו משמאל את אלון, מימינו את קובי, מימיני יש את פיטר מגרמניה, ג'וש, באמצע נועה, לצערי הנציגה היחידה פה בקבוצה הזאת, מימינה את איתן, את ניתאי, חיים, ומימין רם אמר שהוא המנכ"ל של החברה. אז הרעיון הוא לקחת CO2 ולטמון אותו בים השחור, כדי שבאמת הוא יישמר שם למאות ובתקווה גם אלפי שנים, ובכך לצמצם את עודפי ה-CO2 בצורה הזאת. היתרון של ריוונד, הפרויקט הזה, הוא שאנחנו לוקחים ביומאסה קיימת, כלומר הביומאסה, זאת אומרת שה-CO2 כבר נלכד בצורה של צמחים, עצים וכדומה, ואנחנו מדלגים על השלב הזה של ללכוד את ה-CO2 באטמוספירה, זה כבר נלכד. אנחנו רוצים בפרויקט הזה לצמצם את הפירוק של ביומאסה, כי בפירוק בתנאי חמצן אנחנו מקבלים חמצון של אותה ביומאסה ל-CO2 שיפלט לאטמוספירה. והדבר הנוסף הוא שאם אנחנו מטמינים את הביומאסה במעמקי הים, אנחנו מונעים את השריפה של אותה ביומאסה. אם זה נשאר על פני כדור הארץ בכל מיני צורות, זה יכול להישרף וזה מיד הופך ל-CO2. אז הרעיון הוא לקחת ביומאסה, בין אם מדובר בחקלאות, agriculture, או יערות, או חורשות וכו', לאסוף את זה, להסיע את זה לים השחור ולהטמין את זה במעמקים. זה ככה ממש פשוט, אבל זה כמובן לא כל כך פשוט. יש כל מיני אתגרים. אנחנו מאותגרים, אנחנו צריכים להוכיח או להראות שמה שאנחנו מטמינים באמת נשאר שם, שזה לא הופך להיות, זה לא מתפרק מהר והופך להיות חזרה ל-CO2 שמבעבע החוצה. אנחנו חייבים להראות שאנחנו לא מסכנים את הסביבה,
בין אם מדובר על תהליכים כימיים או ביולוגיים, ולהראות שאנחנו תוך כדי המהלך הזה לא פולטים כמויות דומות למה שלכדנו מבחינת פחמן. איך אנחנו משיגים את הביומאסה, אתגר בפני עצמו, האם אנחנו מצליחים להגיע לסקלות רציניות כדי באמת לעשות איזשהו שינוי. היתרים זה סיפור בפני עצמו, וכמובן כל המהלך הזה דורש שהוא יהיה פיזיבילי מבחינה עסקית, אז אני אדבר על זה בסוף המצגת. אז נתחיל עם ה-permanence, כמה אנחנו באמת יכולים להבטיח שהדבר הזה עובד לאורך זמן. אם צוללים למעמקי הים השחור, מוצאים שם לא מעט ספינות תרופות, משהו שהחוג שלנו מתמחה בו, מציאת כל מיני ספינות ודברים בקרקעית הים. לרוב בחוף הישראלי לא מדובר בעומקים גדולים, אז אפשר לצלול ולהגיע אליהם, אבל בים השחור מדובר על ספינות שגם ישנות, כמו שאתם רואים פה משהו מהתקופה היוונית, ששקעו, וכשיורדים לשם עם צוללות, עם מצלמות, רואים שמה שנשאר שם למטה לא נראה כמו שהוא טבע אתמול, אבל הוא משומר בצורה יוצאת דופן, אז מבחינת מראה. אז הדבר הזה הוא באמת ראיה לכך שכשיש ביומאסה ששוקעת בים השחור, זה לא מתפרק כל כך מהר. מדובר פה באגר, או האגם הכי גדול בעולם, שהוא ברובו אנוקסי. אני אומר ברובו כי האזורים הרדודים, השכבה הרדודה של הים השחור הוא לא אנוקסי, הוא מאכלס את הדגים וחסרי חוליות והעשבים, כל הדברים שאנחנו רגילים לראות באזורים שכאלה בעולם, אבל ברגע שצוללים מתחת ל-150-200 מטר עומק, משם ועד לקרקעית שמגיעה לעומק של 2 קילומטר פלוס, המים אנוקסיים ללא חמצן. למה זה? כמובן שאלה מצוינת. אם מסתכלים על הים השחור, הוא מוקף בהמון שטחים שבהם יש זרימה של נהרות. האזור הוא יש בו הרבה גשמים, אז כל הנגר, כל מה שנשטף אל הים, לוקח את החומרים שנשטפים מהקרקעות. גם אנחנו, כשמסתכלים על מה נמצא מסביב לחופים, יש המון חקלאות ויערות וחורשות ושדות, אז יש פה המון ביומאסה שנשטפת באופן טבעי, בשוטף כבר אלפי שנים אל תוך הים השחור. הביומאסה הזאת נכנסת, שוקעת, מתפרקת, והפירוק הזה הוא פירוק אירובי, אז החיידקים מפרקים בשכבות הרדודות את החומר הזה, זה שוקע למעמקים וכבר אין חמצן כי הכל נלקח לצורך תהליכי פירוק. השטיפה הזאת של החומרים לתוך הים השחור גם מביאה המון נוטריאנטים, אז בתוך הים השחור יש לנו המון פריחות של עצות, גם זה שוקע, כשזה שוקע זה מתפרק, עוד מקור של חמצון, צריכה של חמצן, ומה שקורה הוא שמתחת לאותם 150-200 מטר, אנחנו מקבלים סביבה שהיא אנוקסית. דבר שני, כל האגם הזה הוא לא כולו מים מתוקים, זאת אומרת הוא מקבל מים מתוקים מהסביבה, מנגר, מגשמים וכדומה, אבל אם אתם רואים בחלק התחתון שמאלי, יש פה את המעבר של הבוספורוס, מעבר של מים מהים התיכון לים השחור. מדברים על נהרות, יש שם שטיפה בעומק, במעבר הזה של הבוספורוס, מדברים על נהר תת ימי, שהוא שישי בגודלו בעולם, זאת אומרת אם משווים את זה לאמזונס ולנהרות אחרים גדולים, הוא בסדר גודל מבחינת זרימה והיקף, הוא מספר 6 מבחינת נהרות גדולים, אז יש הרבה מים מלוחים שנכנסים אל הים השחור. החלק התחתון הוא מלוח, הוא קר, אז הוא למטה, והחלק העליון הוא יותר מתוק וקצת יותר חם, והוא למעלה. אז יש לנו פה עניין של שכוב, כך שחמצן מהאטמוספירה לא חודר למעמקים, וכך יש לנו סביבה שהיא מאוד מיוחדת, וכמו שכתוב פה, הכי גדול בעולם מבחינה אנוקסית.
זה חתך מהצד, נסתכל פשוט על הדבר הזה. כאן רואים את השכבה הזאת שהיא לא עמוקה, שהיא באמת מפרידה בין המים העליונים שהם יותר קלים למים התחתונים שהם יותר מלוחים, יותר כבדים, וחוסר ערבול גם בים. חוסר ערבול אנכי, הכוונה יש מערבלים אופקיים, אבל הרבה פחות תנועה אנכית. וכתוב פה, זה מקום נהדר לטמון בו פחמן, כיוון שיש לנו תהליכים שהם באמת מונעים פירוק ומונעים ערבול כלפי מעלה. עשינו בתחילת הפרויקט כמה ניסיונות. אם נסתכל על השמאלי, ישראל וגרמניה באמצע, חיפשנו מקומות שיש בהם שכוב דומה, או שכוב כזה שיש לנו המים העליונים הם מחומצנים, המים התחתונים הם חסרי חמצן, כדי לראות, לבדוק את הקונספט הזה שדברים מתפרקים יותר לאט במים חסרי חמצן, ואכן מצאנו את זה. עשינו ניסיון אחד בכנרת, ניסיון נוסף בסלקנור, שהיא שלוחה של הים הבלטי, והדברים, ותכף נגיע לים השחור. אז אם מסתכלים פה על חומר אורגני, הכנסנו עץ, חציר וקרישה לשקים, ולאורך תקופה של חצי שנה, משהו כזה. פה זה התוצאות מהכנרת, יש תוצאות דומות גם בים הבלטי, בסלקנור. אנחנו רואים שהעץ כמעט ולא מתפרק, והחציר יותר מתפרק. זה מה שנשאר מבחינת ביומסה התחלתית, לעומת מה היה אחרי חצי שנה עם דיגומים חודשיים, והקרישה, החומר הכי רך, התפרק יחסית מהר לחומרים אחרים. בכל הדוגמאות האלה אנחנו רואים שהקווים בכל חומר שכזה, העליונים, זה הנוקסי לעומת האוקסי. זאת אומרת, כאן יש שקים שהיו יותר בעומק, כאן יותר הדוד. אז בתנאים של חוסר חמצן, יש לנו קצבי פירוק יותר איטיים. כאן החציר בעומק, לעומת החציר היותר הדוד, כנ"ל גם הקרישה. אז בכל אלה אנחנו רואים ראיה, ושוב קיבלנו דברים דומים גם בגרמניה. אז העיקרון עבד בניסוי שהוא לא בים השחור. דילגנו משם לים השחור. אני משום מה לא רואה פה את הדברים של ים השחור. אוקיי. משום מה השקף הזה נעלם. יש דברים דומים. אני מדלג פה קדימה לראות אם אולי בכל זאת שמתי את זה באיזשהו מקום. איזה קטע. טוב, זה נעלם. על כל פנים, מה שרואים בים השחור, השקענו את חומרים דומים. השקענו שם עץ, גזם של גפן, גם כן חציר, ולא השתמשנו בקרישה, השתמשנו במשהו אחר, לדעתי בקש. לא, בנוסף לקש עוד משהו. על כל פנים, מה שראינו שבעומק של 250 מטר, לא עשינו השוואה בין מים מחומצנים ללא מחומצנים. ראינו שבעומק, ב-250 מטר, ששם התנאים אנאירוביים, אנחנו מקבלים מצב שהחומר מתחיל להתפרק ואז מתייצב. אז תוך 3 חודשים, ב3 חודשים הראשונים יש ירידה בביומסה, ואז דברים מתייצבים ונשארים די ללא שינוי לאורך שנה. עשינו את הניסוי במשך 11 חודשים, עם שחרור מהעומק כדי שנקבל את הדברים ב-250 מטר חזרה לפני השטח, וקיבלנו עקום שהוא נראה די מבטיח מבחינת השיערות של אותה הביומסה בים השחור. אם מדובר על תהליכים כימיים, אז יש פה כמה דברים שונים שקורים בתנאים אנאירוביים. יש חיזור סולפט, יש לנו הרבה סולפט במי ים תיכון, זה מגיע לעומק בים השחור, וחיזור סולפט קורה כשאין לנו חמצן, אנחנו מקבלים סולפידים. יש לנו גם מתנוגנזה, הים השחור ידוע כים שהוא פולט מתאן באופן טבעי, יש הרבה פליטות שכאלה. אנחנו רוצים כמובן לא לפלוט מתאן כי זה גז חממה. יש באותה סביבה גם מכיוון שיש מתאן, אז יש גם חיידקים שמאכלים מתאן ומפרקים מתאן.
אז הדברים האלה קורים בו זמנית. יש גם יצירה של הידרטים של מתאן, שמקבעים את המתאן כגביש בתחתית הים השחור, בסדימנט. יש גם את הנושא של מנגן, של חיזור מנגן. אנמוקס, פה מדובר בחנקן, בתהליכים אנאירובים של פירוק של חנקן בצורות שונות, ואנחנו מוצאים לא מעט חיידקים וארכיה בתחתית הים השחור, שמאפיינים את אותה הסביבה האנאירובית. ואני מדלג פה לשקף שאני לא אפרט אותו, אבל בגדול אנחנו מדברים פה על תהליכים שקורים לא באזורים היותר רדודים, אלא באזור העמוק, האזור האנוקסי, תהליכים שבהם יש יצירה, כמו שאמרתי מקודם, חיזור סולפט, נותן לנו הרבה סולפידים, זה טוקסי, אבל זה המצב הטבעי של הים השחור, הוא אנאירובי והוא סולפידי, הדבר הזה נקרא ביחד יוקסיני, להבדיל מרק אנאירובי, סביבה מאוד לא מתאימה לרוב היצורים הרב-תאיים בים, ולכן אנחנו מוצאים בעיקר חיידקים במעמקים. אם פירוק החומר האורגני מניב CO2, אנחנו כמובן לא רוצים את זה, שזה ייפלט החוצה. במעמקים אנחנו מדברים פה על עומק של 1 קילומטר או 2 שאנחנו מתכננים לעשות שם את העבודה. ה-CO2 הוא לא בצורה של CO2 גזי, אלא בתור מומס, וגם הנגזרות השונות, הקרבונט והביקרבונט. אם מדובר בתהליכים של פירוק של חנקן מהביומסה, אז הייצור של N2O לא רצוי מכיוון שזה גם כן גז חממה, אבל זה יכול לקרות רק בשכבות של הקימוקליין, ודיברתי עם אנשים שעוסקים ב-N2O ואמרו שהתנאים בים השחור ממש לא מתאימים לייצור של הצורון הזה, אז זה מעודד. מתאן זה אחת הדאגות שיש, אנחנו לא רוצים להוסיף מתאן למה שקורה פה, אז אנחנו מדברים פה על תהליכים שקשורים למתאן, וכשמסתכלים לדוגמה על מה קורה למתאן במעמקים, אם אנחנו מדברים פה, יש פה עקום בתוך מאמר שפורסם לא מזמן לגבי מה קורה עם מתאן, אז יש פה שכבה די עמוקה מסביבות כמה מאות מטרים עד לעומק של 2 קילומטר בערך, שזה אזור שבו הידרטים נוצרים והם יציבים למדי, כך שאם יוצר מתאן בעומק ובלחץ שיש במעמקים בים השחור, רוב הסיכוי שהמתאן יישאר שם בצורה של הידרטים. אז אנחנו, קודם כל, יהיו שם הידרטים, ואותם הידרטים לא יעלו כבועות של מתאן החוצה, מה גם שתחת הלחץ האדיר שיש במעמקים, לא נצפה לראות בועות של מתאן. ובנוסף, יש לנו גם המון סולפט במעמקי ים השחור, אז אם ייווצר שם מתאן, וזה יפגוש את הסולפט, הדבר הזה יחמצן את המתאן ל-CO2. אז יש פה כל מיני מנגנונים שמונעים את ההיווצרות והפליטה של מתאן החוצה, משהו שאנחנו רוצים למנוע אותו. מה לגבי פחמן, מה מבחינת תהליכים אקולוגיים או דברים שאנחנו מודאגים בהם, אז אנחנו רוצים לוודא שאנחנו לא יוצרים ופולטים CO2 תוך כדי המהלכים, אז איסוף מהשדה עשינו פה איזשהו חישוב כסוג של LCA, Life Cycle Analysis של התהליך, והאיסוף של השיירים של החקלאות או גזם של עצים וכדומה, מוצאים משהו כמו 20 טון CO2 לטון ביומסה שנאספת. ההסעה קצת יותר יקר מבחינת CO2, 25 קילו. אם אנחנו מדברים פה על כל האריזה, מדובר פה על תהליך שהוא יחסית יעיל, וכל ההסעה וההשקעה פר טון הוא באמת מצומצם. אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 5-6% כחישוב כזה ראשוני של פליטות לכל טון של פחמן שאנחנו מטמינים, ואנחנו מוסיפים פה את ההערה שאם אנחנו מטמינים טון של CO2 כביומסה, מדובר פה על 1.5 טון של CO2 כחישוב.
איך אנחנו משיגים את אותה ביומסה? אם מסתכלים במה קורה מסביב לים השחור, כמו שהראיתי בשקף יותר מוקדם, יש המון שדות, יערות, חקלאות וכדומה, יש לא מעט ייצור, ואנחנו מתכוונים להשתמש בחומרים האלה. אין כוונה לקחת תירס או סויה או דברים אחרים שמיוצרים לטובת האדם וכדומה, אלא רק דברים שבאופן טבעי, לא באופן טבעי, אבל באופן שוטף, החקלאים לא בכך מערבבים אותם עם הקרקע, אלא שורפים אותם כי זה פסולת. כנ"ל גם ביערות. כאן יש איזשהו סיכום GIS כזה של מה קורה מבחינת תכסית בים השחור, מסביב לים השחור. רואים שיש פה חקלאות אדירה בכל האזור הזה, הצפוני והמערבי. בחלק הדרומי יש הרבה גם כן שדות, grasslands ויערות. בקיצור, יש לא מעט מלאי שאפשר להגיע אליו כדי באמת לבסס את אותו איסוף ביומסה. מה לגבי סקלות של חומר? אז אם אנחנו אוספים ביחד, כאן זה כמובן משהו דמיוני בשלב זה, מכיוון שלהשיג 300 מיליארד טונות של ביומסה, זה כרגע משימה בלתי אפשרית בשלב זה, אבל עקרונית, אם היינו רוצים לקחת ולארוז ולשים את זה בים השחור, כאן יש תחשיב של כמה המשקל של הים השחור כולו, אז לדעתי זה גם למעלה מ-540 גיגטון, אבל זה ככה הנפח הכולל או המשקל הכולל של המים, ואנחנו מדברים פה על 300 מיליארד טונות של ביומסה שיכולים להיכנס ל-40 על 40 קילומטר על גובה של, אני כבר לא זוכר כמה מטרים, בתחתית הים השחור, והיחס של הדבר הזה לכל הנפח הגדול של הים השחור, לא מדובר פה על משהו מאוד משמעותי. אז מדובר פה פחות מ1% כמובן מהשטח, לצורך משהו שהיה יכול לסדר אותנו מבחינת מה שצריך כ-CDR, כ-Carbon Dioxide Removal, בשלב זה כדי לבלום את העלייה של הטמפרטורות. היתרים זה באמת אתגר גדול, אנחנו בדיבור עם 4 המדינות האלה, כיום עם רוסיה ועם אוקראינה אין כל כך עם מי לדבר, והדיבור כרגע מתמקד באיך אתם יכולים, הם אומרים, איך אתם יכולים להוכיח שהדבר הזה הוא באמת בר קיימא. אז תסקיר השפעה על הסביבה זה אחד הדברים שאנחנו כרגע מתכננים לפעילות הזאת, וכמובן תמיכה מדעית, לא רק שאנחנו אומרים את זה, אלא גם שמדענים בעלי שם תומכים בדבר הזה. אז יש לנו ועדה מדעית שמלווה אותנו, זה רק חלק מהחבורה הזאת, שמגיעים ממדינות שונות בעולם, כולל גם ישראל, והם גם הסכימו לחתום על איזושהי אמירה שהדבר הזה הוא לא משהו שאמור לפגוע באקוסיסטמה של הים השחור. הגשנו כמה וכמה הצעות, קיבלנו לאחרונה משהו די נחמד מפרונטיר, שהוא הגוף שבאמת מממן הרבה מהטכנולוגיות של סילוק פחמן מהאטמוספירה, והמימון בא מכל החבר'ה האלה שהם חברות גדולות. תסקיר השפעה על הסביבה לא אפרט, אבל בגדול, האם מה שאנחנו עושים יכול לסכן את הסביבה, את הארצות, את המדינות שבהם הפעילות הזאת נעשית. זה משהו שהוא א' ב' של כל פעילות שנעשית, במיוחד כשמדובר על משהו בסדר גודל גדול, אז זה חלק מהתכנון, חלק מהפעילות שלנו. מה נותן לכם כל הדבר הזה? אתם מסלקים ביומסה, אתם מסלקים פחמן מהביוספירה, לא מהביוספירה, אבל לפחות מהחלק האטמוספרי. אז מה זה נותן לכם? הרעיון הוא ליצור את אותם ה-carbon credits, שאני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, אולי זה אשראי פחמן. על כל פנים, כדי לעשות את הפעילות הזאת, צריך
לקבל היתר, לא רק היתר מהמדינות, אלא גם אישור שהדבר הזה הוא פיזיבילי, הוא בר קיימא וכדומה, ויש את דלויט ואת פורו ואיסומטריק, חברות שבודקות את התהליך ומספקות את האישור או את החוסר אישור שהתהליך הוא באמת מקובל עליהם. ומדובר על ועדה מדעית רצינית, תהליך שלוקח הרבה זמן. מבחינת המודל שלנו, אין פה כוונה להיכנס לאזורים השונים, למדינות הבלקניות, ולבוא עם צי של מסעיות וספינות ולעשות את העבודה לבד. הכוונה לבוא להשתמש במה שקיים, כמובן מבחינת ביומסה, מסעיות וספינות בנהרות וכדומה מקומיות, ליצור מרכזים שיטפלו בביומסה הזאת, ספינות מקומיות בים השחור, ובסופו של דבר להטמין את זה באזור מצומצם, ולעשות ניטור שהדבר הזה אכן א' נשאר ולא מתפרק מהר, וב' לא עושה נזק סביבתי. אז מדובר פה ב-carbon credits שהם reliable, והם, אנחנו מכניסים פה את הנושא של שקיפות, אנחנו רוצים ליצור פה מנגנון שבו מישהו קונה carbon credits, אז הוא יודע קודם כל מאיפה זה בא, האם הדבר הזה הוא באמת מה שאמרנו שאנחנו מטמינים, אם מדובר על 200 טון פחמן או משהו אחר, כן, אז זה בנושא של ה-accuracy, ובאמת לעשות מעקב מהמקור בשדה עד למקום שבו אותו מטמינים בים, וגם להוכיח שהדבר הזה הוא durability, כלומר לעשות ניטור לאורך זמן, להראות שבאמת הביומסה נשארת שם, אפשר לצלם את זה, אפשר גם למדוד כימית את הדברים האלה. אז זה התהליך שהוא מתוכנן, וכמובן שהדבר הזה הוא לא דבר התנדבותי בלבד, יש פה, כמו שרואים בעולם, את הבנייה של השווקים של אותם ה-carbon credits, ה-carbon removal credits הייתי צריך להגיד, והדבר הזה הוא הולך ומתחזק באיחוד, בארצות הברית זה כבר קיים, כיום זה עדיין מוגדר כ-voluntary market, כלומר אנשים עושים את זה בהתנדבות, אבל אנחנו מאמינים שעם הזמן הדבר הזה יהפוך להיות משהו שהוא א' ב' ונדרש. מדובר לא רק בהסרה של פחמן, מדובר גם בהרבה מהמטרות של האו"ם, Sustainable Development Goals, כן, יצירה של תעסוקה ורווחים. מדובר פה בטיפול בפסולת אורגנית, אם נקרא לזה כך, אם כי זה לא פסולת, מדובר בביומסה באמת. יש פה את השאיפה לחזק את מה שקורה בים השחור, תעשיות, נושא של renewable, הכוונה פה למטה לגבי היערות, ויש גם שאיפה בפעילות שלנו לעודד את כל הנושא של נטיעה וחידוש של היערות, לא מדובר על ניסיון להסיר את היערות הקיימות, כמובן נושא חינוכי וכל מה שקשור לים מבחינת שימור וניטור. זהו בגדול, אני לא שמתי לב לשעה, אבל אני מאמין שדי עמדתי ב-45 דקות. זהו, אז הגענו לשלב השאלות. תודה רבה לדרור על הרצאה מרתקת. בלי ספק כל התחום של טכנולוגיות לסילוק פחמן מהאטמוספירה, באמת אחד מהאתגרים היותר חשובים, יותר משמעותיים, באמת בתוך הדברים שהאנושות מתמודדת איתם היום. אז תודה רבה לדרור, ובואו נפתח את הפורום לשאלות. אני מבינה שהכל ברור. לי היו כמה שאלות תוך כדי, אבל אתה ענית עליהם אחרי כמה דקות תוך כדי הרצאה, אז... אני צפיתי אותם. כן, כן. כן, יש כאן את עטרת שרוצה לשאול, בבקשה, עטרת. כן, שלום דרור, אני עטרת שבתאי מהחברה להגנת הטבע. תודה על המצגת ותודה על המאמצים שאתם עושים באמת כדי לנסות ולצמצם את ה-CO2 באטמוספירה.
בשנים האחרונות אנחנו מתעסקים קצת עם הים העמוק פה, אני מבינה שעוד יש עוד פערים להשלים בכל מה שקשור לים התיכון, אבל כמה שאלות והערות בנוגע לזה. קודם כל, באופן כללי אנחנו יודעים מעט מאוד על הים העמוק בכלל בעולם. אנחנו רק עכשיו מתחילים לגלות את המערכות האקולוגיות הרגישות שנמצאות שם. חלק מהם דברים שלא ברור איך לא גילינו קודם, כמו תגלית של ריף של אלמוגי עומק שהתגלה מול חופי ארצות הברית רק לפני כמה שבועות, ריף בגודל של מדינת ישראל, ולא ברור, זאת אומרת, זה באמת רק עכשיו התגלה. בנוסף לזה מערכות אקולוגיות רגישות שמתבססות על אותו כימוסינתזה של חיידקים, אנחנו היום מבינים עד כמה רחבות שהן, זאת אומרת לא רק מאזור הנביעה, אלא כל מה שקורה מסביב עם הבקטריות. אז אני שואלת בעצם, איך אתם מתכננים להעריך את הנזק או את הפגיעה האפשרית במערכות שאנחנו עוד אפילו לא יודעים מי הן? אני מבינה שאתם כן התייחסתם לגבול יציבות ההידרט, שהוא, אם אני לא טועה פה בים תיכון, הוא בין 1,200 ל-1,300 מטר עומק. האם אתם חושבים שהמתאן יפלט כתוצאה מהחפירה בקרקע או מהביומסה עצמה בגלל תהליכים שיקרו שם? סתם, זאת שאלה לדוגמה. אם אנחנו כן חופרים, בעצם זה אזור שהקרקע בו לא זזה כמעט, שכל הרחפה של סדימנט זה יכול להיות שווה ערך למיליונים של שנים של השקעת סדימנט, אז איך מתייחסים לזה למשל? אז אני אשמח לשמוע קצת יותר על זה, וגם באמת אולי שאלה טכנית, כמה חופרים שם בשביל להכניס את הביומסה הזאת? זהו, בגדול, האי ודאות. אז שאלת הרבה שאלות, אז אני אנסה לזכור, אבל תזכירי בהמשך אם לא עניתי על משהו שהעלית. הכוונה להכניס ביומסה ושהדבר הזה יגיע לקרקעית. השאיפה, אם אנחנו צריכים להגיע לשם ל2 קילומטר עומק, כמה שיותר עמוק, יותר טוב. עוד שקף שאיכשהו נעלם לי מהמצגת, זה שקף שמראה שככל שאנחנו מעמיקים חיזור הסולפט, קצב חיזור הסולפט, כלומר קצב פירוק החומר האורגני יורד. אז ככל שזה יותר עמוק, זה יותר טוב מהבחינה הזאת. אין כוונה לחפור, אין כוונה להוריד לשם איזשהו דרג'ר או משהו כזה ולשים את הדברים ולכסות את זה. הכוונה להוריד את הדברים למטה. אנחנו עושים ניסויים במעבדה כדי לראות מה ההבדל בין משהו שהוא יושב על סדימנט לעומת משהו שהוא בתוך הסדימנט. האם יש יתרון לזה או לזה? יש כמובן, הכל יכול להיות. זאת סביבה שאנחנו לא מכירים, אבל אנחנו, אז שלב ראשון הכוונה פשוט להשקיע את הביומסה למטה, זה יישב על הקרקעית, וכל עוד יש גישה של מי ים, זאת אומרת המים העמוקים שם, אל אותה ביומסה, אז הם יהיו מוצפים במים עם סולפט. יש סולפט, יש חיזור סולפט, חיזור סולפט בתהליך פירוק של חומר אורגני, ייתן לנו סולפידים. הים השחור הוא כבר מועשר בסולפידים. אנחנו מדברים פה על רמות של 400 מיקרומולר של סולפיד, רמות פסיכיות מבחינת סולפיד. זה בגלל שיש המון שנים של פירוק של חומרים שמניבים סולפידים. אז הסביבה עשירה בזה. אם זה קצת ישתנה, אנחנו לא יודעים, אנחנו חושבים שזה יהיה בטל ב-60, אבל שוב, הרעיון הוא לא ללכת ולהטמין שם גיגטון של ביומסה ולהגיד בואו נראה מה קורה. הרעיון הוא להתחיל בקטן, מתחילים מ100 קילו, מוסיפים, מגיעים לטון, 10 טון וכדומה, וכל הזמן מנטרים. אם לא עושים ניטור, מה עשינו? אנחנו יכולים לעשות איזושהי פגיעה לא רצויה, וזאת לא הכוונה. זה גם לראות לעצמנו ברגל, כי אנחנו רוצים שהדבר הזה יצליח. אז ניטור בא עם העבודה, עם ההטמנה. לא חופרים, לא קוברים, אלא מניחים. לגבי המתאן, ברגע שאנחנו גומרים את הסולפט, אז מתחיל תהליך של ייצור של מתאן. לפני זה לא קורה כי אנרגטית זה יותר
יעיל לפרק חומר אורגני בחיזור סולפט. אז כשנגמר הסולפט, אז עוברים למתנוגנזה. זה הדבר הבא שקורה. ואז כשנוצר מתאן, יש שורה של תהליכים שימנעו מהמתאן להיפלט כמתאן גז. קודם כל, תחשבי על הלחצים שיש בעומק של 1-2 קילומטר, זה לחצים אדירים. אז זה לא שיבצעו בועות, צריך הרבה מתאן שנוצר מהר כדי שזה ישתחרר כבועות. אז, וגם אם יהיה היווצרות של מתאן כבועות, יש שם כל מיני תהליכים שקולעים את זה, בין אם מדובר על הידרטים, או על חמצון, או דברים אחרים שימנעו מזה לבעבע החוצה. מה פספסתי, עטרת? לא, אני רק אציין לגבי, תודה על התשובות, המתאן הוא נפלט היום בעומקים כאלה, זאת אומרת בחלקו מנוצל על ידי מערכות אקולוגיות טבעיות, אבל הוא כן נפלט, וזה באמת סוג מסוים של אי ודאות. למשל, אנחנו כן יודעים שגבול יציבות ההידרט יכול ללכת ולהתרחק עם עליית טמפרטורה, זאת אומרת יותר לעומק. אז כן. העניין הוא שרוב מה שידוע על הים השחור, וזה נורא מתסכל, כי אנחנו רוצים מידע על הים העמוק, הרוב הגדול הוא מהאזורים הרדודים, וזה טבעי, כי להגיע לים העמוק זה נורא קשה, זה יקר, זה מסובך וכו' וכו'. רוב המתאן שמכירים שנפלט, הוא נפלט מהאזורים הרדודים. באזורים העמוקים אין הרבה פליטות של מתאן, כבועות ודברים כאלה. אז שוב, ממה שידוע לי. תודה. כיף. תודה לעטרת ולדרור. אז שאלות נוספות, התייחסויות נוספות? שלום, יש שאלה. שלום דרור, שמי אורי. אייל. אהלן. אני יודע שהייתה אקולוגי ימי, אבל השאלה זה אם חשבתם אולי לטמון את זה בתוך תעלות עמוקות בקרקע ולכסות עם אדמה, אולי מבחינה של טכנית זה יהיה יותר קל מאשר לשים את זה בקרקעית אוקיינוס או ים. יש פרויקט כזה באוסטרליה, אם אני לא טועה, שהם לוקחים שם עצים, חופרים, קוברים, ורוצים לראות מה קורה עם הזמן. אני לא יודע מה בדיוק קורה, אני יודע שיש ספרות לא מעטה על landfills, על מטמנות ביבשה. מה קורה שם, אני לא יודע לאורך זמן, לדעתי ייווצרו שם תהליכים אנאירובים באיזשהו שלב, שוב, בגלל שאנחנו מכסים זה כמו קומפוסטר למעשה, ובאיזשהו שלב זה יפלוט מתאן. אז הדבר הזה, אם שומרים את זה בתנאים יבשים, ולכן אוסטרליה, כי יש שם המון מדבר, אז יש סיכוי שזה יתמהמה קצת, אבל לדעתי כשעושים את ההטמנה הזאת, שאתה מדבר עליה שהיא יופי של רעיון, יש סיכוי שייווצר שם מתאן. עכשיו אם אתה יודע לתעל את המתאן ולאסוף אותו, ולהשתמש בו וכדומה, אתה איפשהו שולט על המצב, אבל יש דברים שלדעתי הם לא סוגרים את הפינה הזאת לגבי ה-permanence, שזה אחד האתגרים הגדולים שיש. שאלות אחרונות? אוקיי, אז אנחנו שוב נודה לדרור. אני חושבת שאורי שיינס מנסה לשאול ואין לו סאונד, אנחנו לא שומעים אותו. אורי, אני משום מה לא רואה אותך. אורי, הרמקול? אתה רוצה אולי לכתוב בצ'אט את השאלה, אורי? או שתשלח לי בוואטסאפ ואני אקריא. אנחנו מחכים. שצריך לעשות השתלמות בשפת הסימנים. לא, השתלמות בקריאת שפתיים, זה הכי פשוט. כן. הוא שלח בצ'אט את השאלה. כן. מה העלות לטונה? מה העלות לטונה? העלות לטונה בשלב זה, יש חבר'ה שמתעסקים בזה בחברה, אנחנו עשינו הערכות, אנחנו תחרותיים מבחינת התהליך, אבל אין לי מספרים לתת כרגע.
זאת אומרת, זה דבר שהוא בהחלט מתחרה עם הדברים האחרים שיש בשוק, אבל אני לא רוצה סתם לזרוק מספרים, כי זה לא באמת האזור שבו אני שולט היטב. אבל מבחינת כדאיות, יש לנו כמה וכמה משקיעים שרואים את זה ושהם בסביבה הזאת העסקית, והם מתרשמים שהדבר הזה הוא גם תחרותי. היתרון הגדול של השיטה זה המהירות שבה אנחנו מתחילים לטמון. ברגע שיש את ה-OK הסביבתי או של המדינות, אנחנו יכולים פשוט לאסוף ביומסה ולהטמין אותה מחר. אז זה רק עניין של לקבל את ה-OK, להיות בטוחים ב100% שאנחנו לא פוגעים בסביבה וכדומה. לעומת פעילויות אחרות שלוקחות הרבה זמן. וחשוב נורא להגיד, אתם בטח שמעתם את זה גם במקומות אחרים, הפתרון שלנו זה לא פתרון קסם, זה לא הדבר היחידי שיציל את העולם. מדובר בסט של פתרונות, הראיתי בשקף השני או השלישי, יש המון ניסיונות כך או כך. השילוב של כל הדברים האלה ביחד ייתנו לנו תקווה שהדבר הזה הוא פתיר. זה לא רק Rewind זה אחד הניסיונות, אבל אנחנו חושבים שמבחינת היכולת להגיע ליעדים ולסקאלה, שם יש לנו יתרון. שוב, כי מדובר במשהו נורא פשוט, לקחת ולהטמין, זה לא, אין פה טכנולוגיה מורכבת. האתגר הוא להראות שאנחנו באמת כלכליים, לא מזהמים, לא פוגעים וכו'. אז אלה הדברים שאנחנו מתמקדים בהם. אוקיי, שוב תודה לכל המשתתפות והמשתתפים. תודה לברכה, המרכזת האדמיניסטרטיבית שלנו, של המוקד, שמרכזת בפועל את ההרצאות, ותודה ענקית לדרור על הרצאה מרתקת, ואין לנו אלא לאחל לכם הצלחה. אתם עושים באמת שליחות גדולה לטובת האנושות והסביבה ועתיד כדור הארץ, אז תודה רבה. שיהיה לכולנו שבוע טוב ושקט. תודה לכם, ביי ביי. תודה רבה. תודה רבה.